פרק כ"ד, פסוק כ"ף עוד הפעם. ותמהר, ותר כדאי לשוקת, שפכה מיד את המים שהוא שתה מהם אל השוקת. השוקת זה מקום שמשם שותים הגמלים. ותרץ עוד אל הבאר לשאוב ותשאב בכל מלאב. נשים לב להבדל, קודם כתוב ותמלא את כדה, ופה כתוב לשאוב. ותרד עינה ותמלא, ופה כתוב כבר לשאוב. לשאוב זה כבר טרחה, לרדת ולשאוב. רואים מכאן הבדל. קודם המים עלו לקראתה, א', בגלל שכדי שאליעזר ידע שהיא צדיקה. ב', כשיש עניין של מצווה, אז כמה שהטרחה יותר גדולה, המצווה יותר גדולה. אז פה כבר הקדוש ברוך הוא דאג לה שהמצווה תהיה יותר גדולה. לכן היא הייתה צריכה כבר לשאוב, קודם היא מילאה, היה מספיק, המים עלו לקראתה, אבל פה כבר לא תשאר, צריך לעבוד כבר, לשאוב, כדי שיהיה לה שר מצווה של פתיחה יותר גדולה. אף על פי שלכאורה למצווה תמיד עוזרים, אבל כאן זה העזרה, שזה יהיה השאלה הזאת, מה שדיברנו. כאן כתוב בתמלא וכאן כתוב בתשאב, אבל אני זוכר שראיתי את זה באחד הספרים. פה בפרשים של החומש אני לא רואה את זה. אמנם היא אמרה קודם, גם לגמליך אשאב, כי זה נורמלי, היא לא רוצה לספר שהמים עולים לקראתה, אלא היא אומרת, אני אשאב, והיא באמת שואבת. או שכיוון שהיא אמרה לשאוב, אז הקדוש ברוך הוא מילא את רצונה לשאוב, והמים כבר לא עלו, היא הייתה צריכה... כן. האיש משתאה לה, מחריש לדעת היצר השם דוחים לו. פסוק כ"א, משתאה, משתומם. מה קרה? למה משתומם? הספורנו אומר, משתומם על רוב הזוזות לעשות חסד. מחריש ולא אמר לה, אל תתרחי כל כך, כמו שהיה ראוי בחוק המוסר, לדעת להכיר באיזה אופן חסידותה וזוזותה. היצר השם דרכו, אם יהיה. הספורנו מסביר למה הוא שתק. הוא רצה לדעת, ברור, משתאה, מתפלא על המעשה היפה שלה, הוא רוצה לדעת כמה זה מדויק, כמה זה מלא, כמה שהיא מתאימה להיות באמת אישת החסד ליצחק. ובחס קדם משתאה, נעמד על כך, הרי היא צריכה להיות אישה שתמלא את מקומה של שרה, ושרה הייתה מגיירת את האנשים. למה הוא לא חיפש פילוסופית? למה הוא חיפש בעלת חסד? הוא הביא מכאן ראייה שהמידות הטובות זה הדבר המכריע יותר מכל. מידות טובות צריך להיות. ומי שבעל מידות טובות, קל לו יותר להאמין בקדוש ברוך הוא. הכפירה נובעת בדרך כלל מאגואיזם. אדם כפר כשהוא דואג רק לעצמו. אדם שכפוף לבורא עולם, לא מעניין אותו האינטרסים האישיים שלו, הוא מכיר את הבורא עולם, כמו שכתוב שבחסד, הרבה פעמים מדבר על הגמרא בסוכה, בגמרא בסוכה כתוב ככה, שלהגיע לחסד זה לא פשוט. מה היה ככה זכה השם אלוקים, וכי יראי שמיים גם כן, אז הפסוק מביא שם, שיראי השם, יש פסוק שם שאומר, חסד השם על יראהו, שהחסד על יראי שמיים, דאמר אומר, מי שאכפת לו השני, אכפת לו, נקרא לו לראות את הקדוש ברוך הוא. מי שחי עם הקדוש ברוך הוא, לא אגואיסט, אז הוא גם רואה את השני, יותר קל לו לעשות את החסד.
אז כל פנים פה משתאם מחריש לדעת, זה מה שהספרונל כאן אומר דבר חשוב, הוא שותק כדי לתת לה את האפשרות לדרוח, לראות כמה היא בעלת חסד, וגם יש מי שטוען יותר מזה, לא רק בעלת חסד, הוא רוצה גם לקחת אישה בריאה. לפי העבודה שלה, אם היא יכולה לעבוד כל כך הרבה במהירות, סימן שגם היא בריאה, הוא רוצה גם לדעת את מצבה הפיזי, לא רק מצבה רוחני, בשידוך. בשידוך גם חשוב העניין של הבריאות. אם היא תוכל להוליד ילדים, לגדל את הילדים, לעזור בבית, אז הוא בודק גם את הבריאות שלה. לכן מחריש לדעת היציאה שם דרכו עם לא. וזה שהוא שתק ונתן לה את העבודה. והיא קשה כאילו הגמלים משתות, הוא רואה, הוא בטוח כבר, זהו זה. וככה היא שני זם זהב, בקע משקלו, ושני צמידים על ידיה, שרה זהב משקלה. מעניין, פה לא כתוב מה הוא עושה עם זה. ויקח את הנדם זהב בין המשלו, ושני צמידים על ידיה, עשרה זהב. את הנזם הוא לא שם עליה, רק את הצמידים על ידיה. כי כנראה... בואו נסתכל בפסוק למה. והיא קירות את הנזם ואת הצמידים על ידי אחותו, לא כתוב את הנזם על הפה, את הצמידים על ידי אחותו, וכן רע. ובואו נראה הלאה. כשהוא מספר להם מה הוא עשה, אז אני גם שם מפריע לי קצת הדבר הזה. שם הוא אומר ככה, תסתכלו מה שפה לא כתוב. פסוק מ"ז: וישר אותה ואמר בת מיעת, ותאמר בת בתואל בן נחור אשר ידע במלכה, ואשים הנזם על הפה והצמידים על ידיה. זה לא כך צנוע לשים על הפנים של אישה תכשיט. לכן פה לא כתוב ככה. באמת לא שם על האף שלה את הזה. על הידיים זה פחות חסר צנות, כי אי אפשר כנראה צמידים, זה אי אפשר ללבוש לבד, צריך מישהו להלביש לה, אבל את הנזם על האף היא שמה בעצמה. או הרמב"ן אומר, בואו נראה את הרמב"ן. ויקח האיש נזם זהב ושני צמידים על ידיה, כתוב על זה יחסר המעשה, ביצר שבו ויקח האיש נזם זהב ויתן על הפה של צמידים על ידיה. ולכן אני אומר, אומר רמב"ן, כי פירוש ויקח האיש נזם זהב ושני צמידים שיהיו על ידיה, ואמר מיד ואחרי שאמרה לו, אז הוא נתן לה את זה. כך רוצה רמב"ן להגיד את זה. שמה הנזם על הפה והצמידים על ידיה, כאשר אמר. זה רמב"ן. הרמב"ן אומר שהוא הכין את זה, אבל הוא לא נתן לה את זה, אבל פשוט הפשוט לא ככה. ברגע שכבר ראה, אז הוא היה בטוח, רצה להגיד את זה ככה. אומר הספורנו, כאשר קיבלו הגמלים לשתות, זה היה זמן מה בהכרח, אחרי שהשלימה לשאול, וראה שלא הייתה מבקשת שום דבר, אלא כל מעשה על צד החסד הגמור, אז השני צדדים על ידיה רואים למידת ידיה. מה זה על ידיה? שני... רש"י אומר כאן, דבר חשוב מאוד, בקע רמז לשקלי ישראל, בקע לגולגולת, ושני צמידים רמז לשני לוחות מצומדות, עשרה זהב, משקלם רמז עשרת הדברות שבהם. אומר המהר"ל, על שלושה דברים, המשנה אומרת בעבוד, על שלושה דברים העולם עומד, על תורה, עבודה, גמילות חסדים. הוא ראה כאן חסד נפלא, אז הוא רימז לה ואמר לה, תדעי לך, את בעלת החסד, יש עוד שלושה דברים, עוד שני דברים שהעולם עומד עליהם, את ראויה לזה, ותקבלי לעצמך, נגיד לקבל את השלושה דברים. בקע לגולגולת מחצית השקל שמזהים קודם את הקורבנות, וזה ריח ניחוח, לכן הוא שם לה לאף, כדי לריח ניחוח לשם, ריח זה באף. ולוחות הברית, משה הוריד אותם מהשמיים בידיים, גם כן אולי נגיד לנו נעשה ונשמע, קודם כל ידיים, נעשה, לכן הוא שם את זה על ידיה, עשרה זהב. במיוחד לפי הרמב"ן, לי נראה הכי טוב שהוא בכלל לא שם את זה.
שני צמידים על ידיה, מתאימים לידיה, אז זאת אומרת, רואים למידת ידיה. הוא לא שם על הידיים שלה, זה לא צנוע. אף עוד מישהו אומר בהמשך, בהמשך הוא כתוב, יכול להיות שאפילו את הנזם עוד לא שמה, רק החזיקה ביד, עוד לא חיכתה להזדמנות שמישהו ישים לה את זה. כי הוא לא ישים את זה על אף שלה, זה לא יפה שהוא ישים לה על אף שלה. זה לא צנוע, אז לשים על פנים של אישה, על גבר שישים על פנים של אישה, תכשיט, אז זה היא החזיקה ביד. לכן אני חושב שזה לבן כתוב כבד. והיא כיוות את הנזם, לא כתוב הנזם על הפעם. ואת הסבידים על ידי אחותו, זה כן כתוב, שהסבידים כן היה על ידיה. אבל על אף, זה לא כתוב. רק כשהוא אמר להם, אצלהם הגויים, אצלהם זה מקובל, שיכול להיות שישים גם על הפה, אז לכן לא יפריע לו להגיד את זה, ועשים הנזם על הפה והסבידים על ידיה. ועשים, הוא פה אומר ועשים, קודם לא כתוב ועשים. אני חושב שההערה שלנו היא הערה מחוצה פה להסביר את הדברים האלה. ולמה על ידיה? שני לוחות הברית. רמז זה שני לוחות מצומדות, שני צמידים היה, שני לוחות מצומדות. מה זה שני לוחות מצומדות? הקדוש ברוך הוא נתן לטעות שתיכנס לכל הבתי כנסת כמעט של עם ישראל, וזה דבר שצריך להסבר, הרי הקדוש ברוך הוא דואג לנו שלא נטעה. למה קרה שאנחנו בעשרת הדיברות, יש לנו בדרך כלל בתי כנסת סמל של עשרת הדיברות, לוחות מחוברות בצורה מעניינת, למטה מרובע, למעלה שני חצאי עיגול. זה טעות של מייכל אנג'לו, הוא עשה ככה את הלוחות בידיו של משה ומשם זה בא. למה הקדוש ברוך הוא הרשה שהדברים האלה ייכנסו לתוך הבית הכנסת שלנו, הטעות שלו תיכנס, אלא כיוון שזה באמת כאן הסביר, זה שניים שהם אחד, הציור שלו, הפיסול שלו, מה שהוא עשה, הסביר כאן למה זה שני לוחות, ושזה מצד אחד מצומדות, זה גם לוחת כתיב, חז"ל אומרים שזה לוח אחד, כי יש כאן שאלה, למה לא היה לוח אחד כל עשרת הדיברות? אומר מנורת המאור, לוח אחד זה בן אדם למקום, ולוח שני זה בן אדם לחברו. לכן צריך שני לוחות כדי להדגיש, אבל מצד אחד, אחד בלי השני לא הולך, אז לכן זה גם מחובר וגם אחד וגם, זה כאילו שניים, יש פה שניים. וכך, ויקח האיש נזם זהב, כמו שהרמב"ן אומר, גם הרשב"ם אומר. הרשב"ם רוצה לומר כמו הרמב"ן, ויקח, לא שם עליה. לאחר ששאל את בת מיד, נתן לה, כמו שכתוב בפנינו בסיפור דבריו. אלא פה, שלא להפסיק סדר דבריו ואת תשובת דבריה, לכן הקדים מעשה לנתינה שנתן לה. בקע חצי שקל, כן. דווקא חצי שקל. לכן התורה כאן נכנסה לכל הפירוט, לתכשיטים, נאמר לנו שרימז לה ברמז, זאת אומרת, הנשמה של האדם יכולה להבין ברמז מה, הוא דיבר את הדברים כל כך גבוהים, מה היא מבינה, אבל הנשמה של בן אדם, רמז, יכול להשפיע לבן אדם כמו שטלפתיה, לפעמים אנשים מבינים אחד את השני לטלפתיה, כי זה שפת הנשמות, כאן רוצה לרמז את הדברים האלה. אמנם, יונתן אומר שמחצית השקל של בניין המשכן, אני חשבתי שמחצית השקל זה לקורבנות, אחרי זה שם את זה לאב, מריח נפרח בשם, אבל זה גם כן מתאים אפילו למשכן, כי במשכן נקראו קורבנות. העניין שכולם, ובעלי התוספות אומרים, ויקח האיש נזם, לא כתוב ששם עליה, החבר משה דורש מקרא זה לפי פשוטו, ויקח האיש נזם זהב ושני צמידים בידו, לתת עליה אם תהיה הגונה. ויאמר לה, מי אז הוא נתן לה?
לא כתוב שתן על ידה, רק שני יסודים בשביל ידיה. גם השלושת המפרשים כולם אומרים שהוא לא נתן לה כאן. אני חושב שהתורה כתובה ככה, הוא היה כל כך בטוח שהוא נתן לה את זה כבר מיידית. עוד יותר אני חושב שזה כאן כתוב צמוד לכילו הגמלים, זאת אומרת כאילו תשלום, הוא נתן לה מתנה על מה שהיא עשתה כאן, שהיא שקטה אותה. אחר כך, לפי מה שהוא אומר להם, הוא אומר להם, נתתי את זה כדדוניה, כמתנת קלה, בתור קלה נתתי לה את זה. פה כתוב שנתן את זה גם בתור מתנה על מה שעשתה. לעומת זאת, להם הוא אמר שאחרי ששאל בתמי, אז הוא נתן את זה בתור נדוניה. פה כתוב כך, נזם זהב, הוא היה קידושים, ושני צבדים על ידיה של 250 כנגד כתובה, פתולות ו-50 תוספת. לא יודע איפה לקח 250 שזה היה, לא כתוב פה עשרה זהב משקלם, כן, עשרה זהב זה... נעשה את החשבון הזה. יש כאן עוד דבר. האיש משתאה לה. אומרים במדרש, משתאה לה, הכוונה משתאה לה. רבי יוחנן לציפורן אמר, במצמצין מעביד בה, הצליח שם דרכו. עד שהוא היה שותה, היה מסתכל עליה, לא מסתכל עליה, זה לא יפה, אלא מסתכל בצורתה בתוך המים, שהיא עומדת והוא יושב, וכן בנהר הסחלים אמרו, היה מסתכל בניסים שנשאו, זאת אומרת, עוד דבר, מסתכל עליה, לראות אם היא גם בריאה, יפה, לא צולעת, כתוב בגמרא שתלמיד חכם שהולך להשתדר שביא איתם הארץ, שהוא יסתכל עליה אם היא מתאימה לו. כי תלמיד חכם לא מבין בנשים, אז הוא לא יודע להסתכל עליה. אז פה כתוב גם כן, כך כתוב במדרש הגדול, היה מסתכל בה במניין גופה וקומתה כדרך שאחרים אומרים זיל דקן קורטמה נאב דקן זכסיר פעם וגסל את זכרי. לא יודע מה הוא רוצה כאן מהמשפט הזה, אבל זאת אומרת, הוא רצה להיות בטוח לא רק ברוחניות, אלא גם בגשמיות. הוא דאג, שתי דברים הוא דאג. לבריאות שלה נתן לה לשאוב את המים, שתעבוד קשה, לראות אם היא בריאה. עכשיו הוא גם מסתכל לראות אם היא יפה. הכל יסתכל. זאת אומרת, אליעזר פה דאג לרוחניות, אם היא תגיד גם להתמלא חשב, אז היא רוחנית. עכשיו, אם היא שואבת, אז היא חזקה ובריאה. עכשיו, אם היא יפה או לא יפה, אז גם זה סגר. הרשה לעצמו להסתכל עליה, לבדוק אותה גם כן אם היא נחמדה מבחינה חיצונית גם כן מתאימה להיות גם כן נאה, נורמלית. ויאמר, בת מיד, אומר רש"י, רש"י לא לומד כמו הראשונים שהזכרנו אותם. לאחר שנתן לה שאלה, למה? למה אתה לא עושה כמו שבאמת אומר להם אחר כך? שקודם שאלתי אותה, אחר כך נתתי לה, לפי שהיה בטוח בזכותו של אברהם שהצליח הקדוש ברוך הוא דרכו. אז הוא חיזק בעצמו את האמונה הזאת שהקדוש ברוך הוא כבר נתן לו, אז לכן הוא לא חיכה. חכה, תעשה, לא. הוא רוצה לחזק את האמונה בליבו, אבל לדעתי גם הוא רוצה לומר שזה גם מתנה, הכרת הטוב על מה שהיא עשתה. לכן הוא לא חיכה לתת לה את זה בתור שילוחים. אלא נתן זה גם בתור מתנה על הטרחה שהיא טרחה והשקטה את הגמלים. ומה קרה? אז נתן לה נזם זהב בקע משקלו ושני סביבים על ידי עשרה זהב משקלה. ויאמר, בת מיד, הגידה נעלי, היש בית אביך מקום לנו להלין, שאל אותה שתי שאלות. בת מיד, היא המשפחה שלך, ועכשיו, אם אני רוצה ללון, בבית,
כי זה היה לית ערב, לית השאלות, אם הוא יכול לישון. ותאמר לה, בת בתואל אנוכי, בן מלכה אשר ילדה לנחור. היא אומרת, בת בתואל, היא גם מפרטת את הייחוס שלה. היא בת מלכה אשר ילדה לנחור, ולא בת הפילגש, היא מיוחסת. היא לא רק עונה, אלא היא גם מתגאה ביחוסה. מעניין שהיא, כן. ותאמר אליו גם תבן, גם מספור רב ומנה, גם מקום לדון. יש לי פה בעיה, אולי שתי בעיות. יש לי בעיה, מי נתן הרשות להזמין אותם הביתה? צריך לשאול את האבא רשות, להביא אוכל. פה אנחנו רואים דבר גדול מאוד. בקשר לשאלה שאני שואל, איך יכולה להזמין, כנראה ביתה היה בית של מארח. עד כדי כך שהיא יכולה להגיד, תבוא לישון אצלנו, אין צורך לישון את אבא. היא בטוחה שאבא רוצה שמח לקבל אורחים. משפחת אברהם הייתה כנראה מפורסמת בהכנסת אורחים שלה, ולכן לא הייתה צריכה לשאול. אומר הספונו, אולי זה מה שהספונו אומר. היש בית אביך מקום, מוכן לכניסת אורחים כמנהגם אז, ללין, שנלין שם את גמלינו. ללין. מקום לנו ללין. נוכל ללכת. לא יודע למה אומר על הגמלים, שללין שם את גמלינו. כי ללין משמע את אחרים. אפשר להגיד ללון. אם זה על השינה שלו, היה צריך להגיד ללון. למה זה ללין? כי לית אחרים. אז אני אומר שזה מהכוונה, אם גם להכניס 10 גמלים, זה לא פשוט. ללין. אתה אומר לה, גם תבן, גם מספון רב ואני גם מקום לנו, ויקפד יש לי זה רב השם. אז מה היא עונה? אומרת לו, הוא לא שואל אותה. גם תבן גם מספור, לא מקום לגמלים מלבד, אבל יש גם תבן מספור לפון עשר, גם מקום ללוד ועדך בית הנשך. גם תבן גם מספור, רב ממנו גם... וזה בחינם. לעשרה גמלים להכיל אותם, זה סכום די מצטבר, סכום כסף גדול. אז כנראה... החסד של בית אברהם היה כל כך גדול שיכניס 10 אורחים עם גמלים ויפרנס אותם. ברשות של האבא. מעניין. או מי שחשבה שהוא ישלם את זה. היא הוסיפה פה מה שהוא לא שאל אותה. הוא שאל אותה אם יש מקום ללון. היא אומרת, לא רק מקום ללון יש, יש גם אוכל לגמלים. גם תבן גם מספור רב ומנה גם מקום. למה היא מדברת רק על תבן מספור? היא לא אומרת על אוכל בשביל האנשים. לפי הספון הזה טוב, כי הספון הזה שהללין, הכוונה להלין את הגמלין, את הימינה שהוא שואל על הגמלין, אז היא אומרת לא רק מקום ללון, לגמלין יש, אלא גם אני נותן להם אוכל. המדרש הגדול מוסיף את המילה גם, והמילה גם התכוונה לרבות מחל ומשתה לאורחים. גם מקום ללון, מקום מוכן ללון עובד אחים, וגם לרבות מקום לגמלים. גם מספור. גם תבן זה קש, גם מספור.
לספור אמרה שכל מאכל הגמלים גרון לספור, כגון תלם וסורים. דבן כבר אמר מפורש. לא, קצת קשה לי על רש"י. פה כתוב, גם לספור ריבה פסולת שום שווים שאוכלים מהגמלים. זה יותר מובן. וייקוד האיש וישתחו לשם. מכאן שהם מודים על בשורה טובה, אנחנו נבוא לטוב מפיו על בשורה טובה. ויאמר, וייקוד האיש וישתחו לשם. ויאמר, וייקוד האיש וישתחו. קודם קידה זה חלק מהגוף, השתחוויה זה על הארץ לגמרי. שתי שלבים היה כאן. ויקוד והשתחו. למה שתי שלבים היה, אני לא יודע. ויקוד והשתחו, בגלל שהוא עוד נהיה בצורה טובה זה פשוט. אבל למה יש כאן שתי שלבים, ויקוד והשתחו? גם קידה וגם השתחוויה היה כאן. ויקוד והשתחו, אולי בהתחלה הוא ראה... השתחוויה זה התבטלות מוחלטת לקדוש ברוך הוא, הכרת הטוב ומוחלטת כל כך טוב, אני לא יודע למה קידה והשתחוויה. טוב, בוא נראה. ויקוד האיש והשתחו לשם, ויאמר, ברוך השם אלוקי אדוני אברהם, אשר לא עזב וזור עמיתו מעם אדוני. נוכי בדרך נכון לשם את הדרך. אני רק בדרך, וכבר הקדוש ברוך הוא, מהדרך הביא אותי ישר על המטרה. הוא רק על השגחה פרטית, וגם הודה לקדוש ברוך הוא מיידית על הטובה שעשה לו. אנוכי בדרך, וכאן נאשם בתוכי הרבה. אתה רצה לרב את הגדל בדיוק הקדום האלה. היא סיפרה מה שקרה, כדורים האלה, מה זה כדורים האלה? מה זה, על איזה דברים מדובר? כדורים האלה. לא יודע, מה, איזה דברים? הדברים האלה, מה זה הדברים האלה? אני לא יודע. יש לי פה בעיה, יש אותו לשון בקמן, בפרשת וישב, אז אולי ננסה להביא משם את הלשון, כתוב כך. ותדבר אליו כדברים האלה לאמור. בא לילד העברי שבן אדם צריך להגיד, כדברים האלה. עכשיו גם כתוב כדברים האלה. כדברים האלה.
אולי כל הסיפור כאן. הדברים האלה, כל מה שהוא הוזכר עד עכשיו, את כל זה היא סיפרה. היא סיפרה, וכנראה הוא שמע את זה, לרבקה, חושבו לבן. וירץ לבן אל האיש החוצה אל העין. והיא קירות את הנזל, את הצדדים, אבל זה דרך טוב, שאומרים דברים כך, אותו לבן לא דיבר על האיש, ויבוא אל האיש, והנה יעמד עליו, יגידים אליי. יש פה שני שלבים. קודם הוא רץ. אחר כך ראה את הנזל, מה היה כאן? אסור לומר שזה שני דברים. וירץ לבן אל האיש, לראות אורח אשר שבא לעיר, לא להכניסו לביתו. היא קירות את הנזם, אז הוא הבין שצריך להכניס אותו הביתה. כי הוא ביקש ללון את זה. הוא נרבקה אח, ושמו לבן. שמו לבן. הפסוק מדגיש, השם שלו לבן. אני לא יודע. מה זה לבן? לבן זה לא שחור, מה השם לבן אומר לנו? פסוק מדגיש כאן בשמו לבן. אני מוכרח להבין את זה, מה זה? ההדגשה כאן, השם תמיד מורה על המהות. אני לא יודע מה זה לבן. אז לכן כנראה זה מה שמדרש בא להסביר. ושמו לבן, רבי יצחק אמר לשבח. פרדיס חופסוס, אני לא יודע מה זה בדיוק פרדיס חופסוס. לבן יותר בהיר, לכן קראו לו לבן, הוא בהיר יותר, או בהיר יפה יותר, סקנדינבי כזה, יותר. אברכי אמר שהיה מלובן ברשע. בפירוש פרשת רב אומר פרדוכוס שני לדוקס, כמו שאומרים. היה תובע לבריאות ועולה מסער ומלבין את הדין. יש לבן, לבן רגליים, סוס מהיר, כמו היה מהיר לעשות דין. כמו לבן, או שבא להגיד לנו כאן על רמאויותו, מלובן ברשע, או הפוך, היה לו מעלה מסוימת, לכן הפסוק מדגיש כאן. זה השבח ללבן שהיה זריז ביותר בירץ לבן, שזה נכתב שמו לבן משום זכות שהייתה לו. יש כאן גישה, או שהוא היה צד... מידן מה היה גם צדיק, זכה לשני בנות, רחל ולאה, זה לא סתם זכות. אם לא היה איזשהו מעלה רוחנית משלו, אז לא היה כאן העניין הזה שיבוא לעולם דרכו, אמהות של עמו, של האומה. החיים הקדוש פה עומד פה באמת ככה, לבן זה אותיות נבל. נדמה לי שיש איזה מקום שהגלגול של לבן היה נבל הכרמלי. ויהיה סבן על האיש החוצה לעין, הספון אומר בלי קשר לנזר והצמידים. אחר כך שהוא רואה את הנזר והצמידים, אז הוא שאל גם את רבקה מה קורה, אז הלך אליו מפורש. לא רק סתם לראות אותו, אלא חיפורו אל האיש, והנה עומד על המילים על הארץ. והנה, מה זה והנה? הפתעה. מה הייתה הפתעה? הוא חזר
אז שהוא אליעזר, שמו של הקודש ברוך הוא הגמלים, עלו להעביר כי אחד הוא ראה את לבן והוא חשד בו, היה לו סיבה מספקת לחשוד בו שהוא רוצה לגבוה בו לרעב.